ועכשיו לסולן הבא שלנו, יאלי אופק, כבר נמצא פה בקדמת הבמה. היצירה הבאה נמצאת ברפרטואר של כל נגן קסילופון וירטואוז. נכתבה ב-1894 על ידי המלחין ההונגרי פטר גוסטב, מזכרת מקרקס רנץ, היא נקראת. יאלי בן 16, להטוטן בפני עצמו, ואת זה אני יודע עוד מהבית. ועוד להטוטן כאן על הבמה, המורה של יאלי לכלי הקשה בקונסרבטוריון באר שבע, אברהם משיח. אז קדימה יאלי, תרקס אותנו. קרקס רנץ בבקשה. כולם שכמו שמחאתם כפיים לפני, תמחו גם כפיים עכשיו באמצע השיר. סומך עליכם. הנה, הקרקס מתחיל.